שם, אבל גיל תמרי מצטרף אלינו עם פרטים עדכניים, גיל. בוקר טוב לכם. טוב, גם הבוקר יש הרבה מאוד סימני שאלה ושאלות פתוחות בעניין המוות של מייקל ג'קסון. הנתיחה לא גילתה את סיבת המוות. עכשיו שלחו את הממצאים לבדיקות במעבדות מיוחדות, ויקח עוד כמה שבועות עד שנקבל תשובות מוחלטות. וגם החקירה של המשטרה לא כל כך מסתייעת, מכיוון שהרופא של מייקל ג'קסון, הקרדיולוג דוקטור קונרד מורי, לא כל כך מעוניין לשתף פעולה. הוא כבר שכר עורך דין, וזה למרות שהמשטרה הודיעה שהוא בכלל לא חשוד. המשטרה רוצה לשמוע ממנו על החשדות לזריקה של משכך כאבים מאוד מאוד חזק שהוא הזריק למייקל ג'קסון כשעה לפני המוות של מייקל ג'קסון, אבל כאמור הדבר הזה בשעה הזו עדיין אינו מסתייע. והמשטרה גם יש לה שאלות לגבי השיחה למוקד החירום שהוקלטה במוקד החירום. אנחנו מיד נוכל לשמוע את השיחה הזאת. הם רוצים לדעת מי המתקשר, הם רוצים לדבר איתו ולנסות להבין ממנו על המצב של מייקל ג'קסון לפני שליבון אדם. בואו ונשמע את השיחה למוקד החירום. I need an ambulance as soon as possible, sir. We have a gentleman here that needs help and he's not breathing. Did anybody see him? Yes, we have a personal doctor here with him, sir. Oh, you have a doctor there? He's not responding to CPR or anything. Did anybody witness what happened? No, just the doctor, sir. The doctor's been the only one here. Doctor, did you see what happened, sir? Sir, you just... if you can please we're on our way. טוב, דיברו על זה כבר הרבה, שהמוות של מייקל ג'קסון, אנשים בכל העולם מתאבלים, אבל גם בעיר הזו שאני נמצא בה, בוושינגטון, עיר מאוד סינית, קרה של פוליטיקאים, שמענו בימים האחרונים הרבה מאוד פוליטיקאים שמתאבלים על מייקל ג'קסון. בקונגרס למשל עמדו דקה דומיה, וגם בתדרוך היומי של הבית הלבן שמענו מה חשב הנשיא ברק אובמה על מותו של מלך הפופ. The president also said, you know, look, he had a aspects of his life were sad and tragic. His condolences went out to the Jackson family and to fans that mourned his loss. I come to the floor today on behalf of a generation to God for letting all of us live in his generation and in his era. And with that, Madam Speaker, we would ask members to please stand for a moment of silence. ואחרי שנדע מתי ההלוויה, השאלה הפתוחה המעניינת הבאה תהיה, מה יהיה בגורלם של שלושת ילדיו של מייקל ג'קסון, ומי יקבל את החזקה עליהם? ויש כבר סימנים שגם בנושא הזה צפויים קרבות לא פשוטים כלל ועיקר. תודה רבה, גיל תמרי. כן, מייקל ג'קסון היה דמות צבעונית ושנויה במחלוקת. הוא ניהל קריירה ארוכה ורצופה עליות, מורדות ושערוריות. לירון שמעמי, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. עצם הלב שחיים כבר לא, הוא לא עצמו היום. אין מה לעשות, בשבילנו כתבי התרבות, כשיש סיפור כזה, עובדים כל הסוף שבוע, וזו התוצאה, חיים מגיע לכאן לא שפוי. אני מחליף את הכובעים שלו, אני עם הכפפה שלו, אני עם בבלס, בבקשה, לירון. בבלס אכן, זה הדבר שהייתי הכי מצמידה אליך. יש, יש מה, יש לי בבלס. אין ספק. תשמעו. זה בקטן. אתה יודע, דווקא כשאני רואה אותו מופיע כאן מאחורינו, זה באמת כואב הלב. איזה כישרון. אוקיי, אנחנו חוגגים את חייו של מייקל ג'קסון. כן, והוא היה אמור, כמו שהזכרנו קודם, לצאת במופע שהיה אמור להיות הקאמבק שלו. למרות שהיו מי שאמרו שהתכנון הקאמבק הזה, רצף ההופעות שתוכנן, לא היה מישהו שבכל מקרה הוא לא היה עומד, והוא תוכננו לו 50 הופעות קדימה. אנחנו דיברנו עם אורי גלר ביום שישי, ובאותו יום הוא מספר לנו שלדעתו הלחץ והחשש מאותו מסע ההופעות, גם הוא אותו. שמוליק מנול וקאטי ארמה הכירו בזכות מייקל ג'קסון, ואפילו קנו כרטיסים להופעה שלו בחודש הבא בלונדון, והם ככה הוכתרו, לפחות בסוף השבוע, על ידינו כמעריציו השרופים ביותר בישראל. בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב. איך אתם? לא עד כמה שאפשר. מה זה אומר? עוד לא מעקלים. קשה, אין ספק שקשה, זה לא... אתה לא יכול להכיר בעובדה שמניח לך פה. בעולם שאתה הכי ירץ, אתה הכי ירץ את כל חייך. פשוט איננו, וזה לא פשוט. אתמול נפגש עם כיכר דיזנגוף, מעריצים, ונרות, ודמעות, ולא רכה. תראו, להריץ אותו בתקופתו, כשהוא הצליח ושגשג והיה בשיא תהילתו, זה משהו נורא מובן. דווקא מעניין אותי לדעת איך הרגשתם ואיפה הייתם בתקופה הפחות טובה שלו, כשיצאו כל הפרסומים
הפחות טובים שלו. אני יכול לומר לך שלאורך כל השנים, לא משנה מתי בדיוק, אם זה היה שמות כאלה או אחרות, אם זה משפט כזה או אחר, תמיד היינו לצידו, תמיד היינו לצידו בכל מצב אפשרי. זה לא פגע בשום דבר, זה לא פגע לא בתדמית ולא בהרצה ולא באהבה. אנחנו ידענו את האמת, אנחנו ידענו את האמת. איך ידעתם את האמת? ידענו כי אנחנו עקבנו, ועקבנו אחרי כל פיסת מידע. אבל אי אפשר לדעת שלא מכירי אותה באופן אישי. אני חושב שבמקרה הזה... לא באופן אישי, אף אחד לא מכיר אותו באופן אישי. אבל כשמעריצים בן אדם ככה הרבה זמן, מצליחים להכיר את האופי, את הדרך בה הוא... אז מה, התלבשו עליו? אתה לא ספק. כן? ויש גם פחות. אתם קצת טיפה לא אובייקטיביים, והעובדות קצת מפריעות לכם? אני גם קורא כרגע ספר מדהים שחושף את כל האמת על המשפט. קונספירציה אחת גדולה, זאת אומרת, תיק אחד גדול. פשוט תיק אחד גדול ולהפיל אותו. זאת אומרת, אנשים גם התחברו אליו בשביל הכסף שלו, בשביל ההון שלו, בשביל השם שלו, איך קרובים אליו. ויש הוכחה לזה עכשיו. כן, ש... בואו נחגוג את חייו לרגע עם כל הצער במותו. מה הדברים שעשו אותו ראוי להערצתכם? וואו. הוא אמן ענק. הוא אמן ענק. לא היה ולא יהיה כמוהו. מה, מתי התחלתם להריץ אותו? מתי התחלת? גיל 4. מה, באיזה שיר תפס אותך? בילי ג'ין. בילי ג'ין. כשאתם שומעים את השיר הזה, זה צמרמורת עכשיו, זה... מאבא שעשים לי את בילי ג'ין באוטו כל הזמן, בילי ג'ין, והפך לטרילר אחר כך. אתם גם חברים בעקבות מייקל ג'קסון? כן, אני יחד, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בפורום טיפוז, פורום טיפוז יש לו פורום של מייקל ג'קסון, ו... קטי ניסתה להשיג כרטיס להופעה, ואני ככה שמסתובב בפורום ומנסה לעזור מדי פעם לאנשים להשיג כרטיסים, כי הביקוש הוא עצום ומטורף, הכרנו ו... הוא עזר לי להשיג כרטיס להופעה. וזה שווה את ליבך. כן. וכמה שילמתם על הכרטיס? כבר שילמתם, נכון? הכל שולם, הכל כבר סגור. כמה על הכרטיס? כל כרטיס עלה זה אזור ה-70 פאונד, 75 פאונד, כמו מה שמחירים קפצו אחר כך במחירות הפומביות. אז מה עושים באמת? כרגע קיבלנו מכתב מ-AIG, החברה של ההפקות, תצא שבוע בהודעה רשמית, יהיה החזר מלא לכל הכרטיסים, הם כבר מודיעים והם ערוכים לזה. ואתם חושבים לעשות משהו מיוחד עכשיו, שהוא איננו? מיוחד, אני מעריכה שעוד יהיו מפגשים מיוחדים בקרן המעשים. מפגשים מיוחדים, יהיו שכל מדברים, כבר מדברים על מחוות וכל מיני זמנים גדולים שרוצים. זה כובע רשמי דרך אגב או זה קומבינה? זה כובע דומה. זה לא רשמי. לא. איי. ככה, נכון, על הצד הוא זה, וככל שהוא... לא טוב. טוב, מה קורה לזה? סבבה. ומורידים ושמים, והנה, תודה רבה לקהל, תודה רבה לשניכם. קחו את זה קל, תחגגו את חייו, ותודה שבאתם לאולפנינו, אריה. ותזכרו את שיריו, תמיד. לא, זה מדהים. תראה, א', הם עצובים באמת, באמת, באמת. וב', העובדות לא מעניינות. כאילו, תעזבו מה שהיה במשפט, אנחנו אוהבים אותו, אנחנו בעדו. שגם אם אתה וגם אני ככה... נחפור בליבנו נמצא, את יודעת, גם איזו דמות של איזשהו זמר או זמרת מאוד מפורסמים שהלכו לעולמם והשאירו אצלנו איזשהו חותם, אתה יודע. נכון, כן. ודאי. נכון, אני פשוט אוהב את העניין סביב מייקל. בוא, אני אעזור לך. 7:30 עכשיו זה הזמן לעדכון החדשות. רומי, בבקשה. תודה רבה, גם לנו יש מייקל ג'קסון במבזק הזה. אם כצעקתה, האם זה באמת, כמו שנראה לנו כאן, שכל לוס אנג'לס בוכה, ואנחנו עוברים בשידור ישיר לרון פודוחלבניק מעיר המלאכים. בוקר טוב לך, רון. בוקר טוב.